קיבלתי מייל ממכבי שאני הגיע הזמן שלי להתחסן, צלצלתי לבקשתם לכוכבית 3555, שעה 28 דקות חיכיתי על הקו ואופ, נזרקתי החוצה. נכנסתי לאפליקציה, הייתה סגורה. אבל לרבים אחרים, גם זה לא עזר. לזימון תור לחיסון קורונה, עבור אוכלוסיות היד בלבד, אנא קישון, כוכבית אחת. דפוס. נזרק. הפקר, ברדק, אני בן 77, חולה במחלת ריאות כרונית. יש עדיין בעיה של קביעת תורים, הביקוש כרגע... הוא ידבר איתי? כן. זה יפה. הוא גם אמרו לך את זה? אמרו לי שזה לתוכנית של שרון גל. מה שקרה שאתמול, מי זה היה? הכתב שלהם לתזזת, לבריאות, רשם לו את השאלות. ב-12. צריך לתת את החיסונים האלה לאנשים שמחכים להם, המבוגרים מבינינו, הקשישים. בוא נצרף את דודי קופלמן. איפה? שנעשה לקבוע אותו לחיסון כבר כמעט שבוע. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב שרון, שלום ומבורך. אז כמה שלא תשבת ליד הטלפון בגדול בימים האחרונים עם קופות החולים? בגדול, מיום חמישי עד יום שבת, בסך הכל הרבה שעות, אבל שיחה אחת שסוף סוף התחברתי, כי כל שאר השיחות לא התחברתי, שיחה אחת ישבתי שעה 28.5 דקות ונותק הטלפון. ואז מה, לא עונים לך בכלל? לא ענו לי, לא, זרקו אותי מהקו. ובסוף ענו? או שגם לא. תכף תשמע סיפור. Okay. ואז נכנסתי לאפליקציה ולא היה כלום, היא לא עבדה. ואתמול בערב הצלחנו להגיע לכוכבית 3555, ובאופן אוטומטי פרטים, גיל, וקבעו לי תור. אבל אמרו לי אתמול בשעה 7-8 בערב, אמרו לי, אתה תקבל אס-אמס תוך 6 שעות עם תאריך, שעה ומקום איפה אתה מתחסן. ומיותר לשאול אם הגיע אס-אמס, התאריך והשעה, מה? תשמע, אנחנו נדמה לי כבר 24 שעות אחרי, לא הגיע שום דבר. ואני מניח שגם בסביבה שלך אתה שומע יותר ויותר על אנשים מבוגרים שכבר קוראים להם תורים, אם הם משיגים את המוקדים לפברואר כן, או משהו כן. כזה. חוץ לא? מ... אני לא יודע אם מותר לי להגיד, שמעתי שקופת חולים מאוחדת, אין בעיות אצלם. אוקיי, סך הכל מסע מייגע, מה שנקרא... מתיש. כן, מכבי והסתדרות, אני שומע תלונות מכל המקומות, מכל הסיפורים. איך זה מרגיש? מן הסתם נורא. תשמע, אני בן 77, כן? אני סובל ממחלת ריאות כרונית. זאת אומרת, אני בקבוצות סיכון מכל הסוגים, ואני רואה את ראש עיריית אילת, ואני רואה את ראש עיריית באר שבע, ואני רואה את הרב הראשי, כולם מתחסנים, ואני יושב ומחכה בתור. כן, נורא מתסכל, נורא מאכזב, אבל מאוד לא מפתיע. בוא נודה על האמת, כשני ישראלים ותיקים מאוד, לא? שרון, אני יותר ותיק ממך באיזה שנה, שנתיים. זה נכון. כן. אז אין ויכוח. אז זהו, אז אין לי מה להגיד, אני לא רוצה להשתמש בביטויים... לא טלוויזיונים, כן? אבל זה הרבה יותר ממתסכל. כן, ואתה דודי אחד, יש אלפים, אולי 10,000, גם בגילך וגם במצבך, שכבר עם ידיים מול הטלפון, וזה ממש לא צריך להיות ככה. אני לא ארים ידיים. אוקיי, שום אופן לא. נעמוד בקשר, לבריאות בינתיים. שרון, הרבה תודה. תודה לך. להתראות.